שלום לכולם, כאן אבי מאפל טיפס, וכן, אפל שחררה את iOS 15, גרסה החדשה הגדולה של מערכת ההפעלה לאייפון. בווידאו הזה אני אציג את הפיצ'רים המרכזיים בגרסה החדשה, וגם מדבר קצת על הפיצ'רים שאפל לא הזכירה, שאגב הם מעולים. כמובן על כל פיצ'ר ופיצ'ר אני אדבר באופן מעמיק במדריכים שאני אשחרר במהלך השבועות והחודשים הקרובים, כמו שאני עושה בכל שנה. אז לפני שנתחיל, לא לשכוח לעקוב אחרי הערוץ ולהפעיל התראות, במידה ותרצו לקבל הודעה ישירות למכשיר שלכם, בכל פעם שאני מעלה וידאו חדש. בנוסף, פתחתי את מועדון החברים של הערוץ ביוטיוב. למי שאוהב ונהנה מהסרטונים שלי ורוצה לתמוך בערוץ, מוזמן להיות חלק ממועדון החברים. מלבד העובדה שאתם תתמכו בערוץ הזה באופן ישיר, כחלק ממועדון החברים תקבלו תגי נאמנות, אימוג'י מותאמים אישית, ועדכונים בפיד שלכם ביוטיוב על בסיס שבועי בכל מה שקשור לאפל. זהו כמובן תשלום חודשי שתמיד ניתן לבטל. לינק להצטרפות נמצא בתיאור הוידאו. וכמובן לכל שאלה שיש לכם, תוכלו להיכנס לקבוצת התמיכה שלנו בפייסבוק, תמיכה למשתמשי אפל, כדי לקבל עזרה ממשתמשים אחרים, הקבוצה אוטוטו מגיעה ל-40,000 חברים. אז בואו נתחיל. לאחר ההתקנה תוכלו לשים לב לחלון שמציג את המילה שלום בהפעלה הראשונית בכל מיני שפות בדיוק כמו בעמק החדש, מעין ברכת שלום כזאת. הפיצ'ר הראשון הוא בנושא התראות. מלבד העובדה שכעת ההתראות מופיעות בבועות יותר גדולות, גם גודל האייקונים לצד ההתראות גדל. אפל הוסיף הפיצ'ר חדש להתראות שנקרא סיכום מתוזמן, שמאפשר לכם לאחד עדכונים לא דחופים ולקבל את כולם ביחד בשעות שנוחות לכם. תוכלו לבחור את האפליקציות שיהיו ברשימה הזאת ולקבוע מתי הטלפון יציג לכם את ההתראות המרוכזות. כמובן ניתן להוסיף מספר רב של סיכומים כאלה שיופיעו במהלך היום. כך יופיע סיכום התראות במסך הנעילה של האייפון. לפיצ'ר הבא קוראים ריכוז, מעין גרסה משודרגת לנא לא להפריע. הוא מאפשר לכם להגדיר מצב סטטוס שבו הטלפון יציג או יסתיר התראות מאנשי קשר או אפליקציות ספציפיות. למשל, אני רוצה להגדיר שבמידה ואני מפעיל את מצב ריכוז בשם כושר, הטלפון יאפשר קבלת התראות מאיש קשר ואפליקציות שקבעתי מראש. יופיע לכם תפריט שיאפשר הגדרה בקלות ובמהירות. ריכוז עובד בין כל המכשירים שלכם וניתן להפעיל ולחבות אותו ממרכז הבקרה. בנוסף, אם איש קשר כלשהו יפעיל מצב ריכוז והוא עסוק, זה גם יופיע בחלון השיחה שלכם ב-iMessage, וככה תוכלו לדעת אם איש הקשר עסוק או לא. זה מעולה אם אתם בעבודה, קניות או קוראים ספר ולא רוצים שמישהו אחר יפריע לכם, או שאיזושהי אפליקציה תשלח לכם התראה שאתם לא רוצים לראות כרגע. הפיצ'ר הבא נקרא Live Text, ובעזרת המצלמה, עם שילוב של עיבוד חכם, האייפון יאפשר לכם לסמן ולהשתמש בטקסט שנמצא בתמונות. את הטקסט הזה תוכלו להעתיק ולהדביק במקום אחר, או אפילו לתרגם לשפה אחרת בעזרת אפליקציית התרגום המובנית באייפון. זה גם חכם מספיק להבין מספרי טלפון כאשר אתם מסמנים את הטקסט. פשוט חפשו את האייקון של Live Text בתמונות או בזמן שימוש במצלמה, לחצו עליו והאייפון יעשה את השאר. קל ונוח. אפל לקחה את העיבוד החכם באייפון שלב אחד קדימה, ועכשיו האייפון גם יכול לזהות דברים בתוך תמונה. במידה ותראו אייקון כוכב ליד אייקון המידע בתחתית סרגל הכלים של התמונה, זה אומר שהאייפון זיהה מידע על התמונה הזאת. אם אני אלחץ, האייפון מראה לי שהוא זיהה שזה כלב למשל, ואם אני אקיש על האייקון שנמצא על הכלב בתמונה, האייפון יציג מידע על הזן של הכלב. זה עובד כמו גוגל לנז, באותו עיקרון. בדקתי את זה בעוד כמה דברים, כמו נופים ומקומות תיירות, ואגב זה גם עובד על צמחים שונים. חשוב לציין שזה פיצ'ר חדש שאפל תשפר עם הזמן, וזה עובד עם מספר שפות, ועברית כרגע זה לא אחד מהם. הנושא הבא זה ספארי. אפל שינתה את העיצוב וחוויית הגלישה דרך ספארי ב-iOS 15. העיצוב החדש מאפשר לכם להחליק הצידה בין סימניות בקלות, ממש כמו שאתם מחליפים בין אפליקציות עם המחווה שאתם משתמשים בה בתחתית המסך. הרבה אנשים התלוננו על השינוי, אבל אני אישית נורא אוהב את העיצוב החדש. החלון של הסימניות גם כן השתנה, וכעת הם מוצגים בתור משבצות. ניתן גם ליצור קבוצות כרטיסיות, לאנשים שיש להם הרבה כרטיסיות פתוחות, והם רוצים סדר. בהגדרות של ספארי ניתן לשנות את העיצוב לשיטה הישנה, למי שלא אוהב את השינויים שאפל הוסיפה לגרסה החדשה. ובנוסף, ניתן להתקין הרחבות לספארי, בדיוק כמו בדפדפנים במחשב האישי. אם אני אלחץ על הרחבות, ניתן משם להיכנס לאפסטור כדי להוריד ולהדליק הרחבות נוספות. מאוד שימושי.
מפות גם קיבל שדרוג משמעותי, אבל רק לאזורים מסוימים. ובכבישים ניתן אפילו לראות מעברי חצייה, שבילי אופניים, קשרים ואפילו עצים. בקלות ניתן לתת ביקורת לבתי עסק ואפילו לעלות תמונה, בדיוק כמו בגוגל מפות. אפל גם שיפרה את התמיכה בתחבורה ציבורית עם מידע יותר עשיר כאשר התחלתם ניווט באוטובוס או ברכבת, ולבסוף ניתן גם לקבל ניווט ב-AR בעזרת המצלמה, בדיוק כמו בגוגל מפות. אבל שוב, לא הכל תומך בארץ כרגע. למי ששולח הרבה תמונות דרך iMessage, יכול לשים לב לממשק חדש ונוח שמאפשר לכם להחליק בין תמונות באופן מהיר, מבלי לצאת מחלון השיחה. ניתן גם לצפות בתמונות בתצוגת רשת. במידה וקיבלתם לינקים לכתבות, או אנשי קשר שיתפו סרטים או תוכניות איתכם, האייפון זוכר את זה, וליד כל אחד מציג ומזכיר לכם איזה איש קשר המליץ עליהם. פיצ'ר שאני אישית הכי הרבה מחכה לו זה SharePlay, שמאפשר לכם לצפות בתוכניות טלוויזיה, סרטים, שירים ואפילו שיתוף מסך עם חברים בזמן אמת בשיחת פייסטיים. אפל לא השיקה אותו ב-iOS 15.0, אבל נקווה שהוא ישוחרר בקרוב בעדכון הבא. מה שכן אפשר לעשות זה שיחת ועידת פייסטיים עם אנשי קשר שיש להם אנדרואיד או מחשב עם ווינדוס. ניתן ליצור לינק לוועידה בדיוק כמו זום, לשלוח את זה לאנשי הקשר, וכך הם יוכלו להצטרף דרך הדפדפן. עכשיו אני אעבור בזריזות על עוד כמה פיצ'רים שהיו מתחת לרדאר, אבל מאוד מאוד מעניינים. אפליקציית מזג האוויר קיבלה עדכון חדש עם אנימציות חדשות, מפות עם תמונות לוויין ויכולת לקבל עדכונים כאשר יורד גשם או שלג באזור שלכם. אפליקציית מצייד גם קיבלה מספר שדרוגים, כעת יש ווידג'ט חדש שמאפשר לכם בזמן אמת לראות את המיקום של המכשירים שלכם או אביזרים כמו AirTag. ובמכשירים תומכים ניתן גם למצוא את האייפון שלכם גם שהוא מחובה. כן, שמעתם נכון. אני אבדוק את הפיצ'ר בשבועות הקרובים. ב-iOS 15 אפשר להוסיף איש קשר לשחזור חשבון במידה ושכחתם סיסמה לאפל ID או קוד הגישה של המכשיר שלכם. זה פיצ'ר סופר חשוב. פיצ'ר פרטיות חדש מאפשר לכם להסתיר את ה-IP שלכם בזמן הגלישה באינטרנט, דרך ספארי כמובן, וגם להסתיר את הפעילות שלכם במהלך פתיחת דואר אלקטרוני. האייפון שלכם יציג דוח פרטיות שבועי, שבו ניתן לראות איזה אפליקציות קיבלו גישה לנתונים או לרכיבים של המכשיר שלכם, כמו מיקרופון, מצלמה ועוד. פיצ'ר חדש יאפשר לכם לגבות את הטלפון זמנית ב-iCloud, גם אם אין לכם מקום בענן. אפל נותנת לכם את האפשרות לגבות לזמן מוגבל בחינם, בזמן שדרוג למכשיר חדש. אפל הוסיפה אפשרות נגישות חדשה להפעלת צלילי רקע ב-iOS, כמו גשם, נחל, אוקיינוס ועוד, למי שרוצה מנוחה ושקט מהיום העמוס. עוד שיפורים קטנים בפתקים מאפשרים לכם להוסיף תיוג דרך האשטג וגם תיוג אנשי קשר. ולבסוף, ב-iOS 15, אפל מאפשרת לסירי לענות ולבצע פעולות בסיסיות גם כאשר אתם לא מחוברים לאינטרנט. פיצ'ר שהרבה משתמשים ביקשו. וזהו, אמנם iOS 15 הוא לא עדכון ענק ומשמעותי כמו 14, אבל יש הרבה פיצ'רים ששינו את אופן השימוש בטלפון, אצלי לפחות. יש עוד שינויים קטנים שעליהם אני אדבר בסרטונים בהמשך, אבל שוב אני רוצה לציין שלכל פיצ'ר אני אעשה מדריך בנפרד עם הסבר יותר מעמיק. בזמן שיצא לי להשתמש בגרסה הזאת, הטלפון מאוד יציב, מגיב מהר מאוד, וחיי הסלולה מעולים. אני מוציא את הטלפון מהטעינה ב-7 בבוקר, ובסביבות 10 בלילה מחבר לחשמל, שאחוזי הסוללה עומדים בין 50% ל-55%. אני גם חושב שעד חודש אוקטובר אפל תשחרר מספר עדכוני גרסה נוספים לתיקוני בגים כאלה ואחרים, ככה שכל המשתמשים יהיו מרוצים. אז מה דעתכם על הסרטון? מה דעתכם על הגרסה החדשה? מי כבר עדכן? אני אשמח לקרוא בתגובות. חבר'ה, לא לשכוח לעקוב, אז עד הוידאו הבא.